שלום, שמי ליאור, ובסרטון הדרכה זה אנחנו הולכים להכיר את מערכת המולטימדיה של טויוטה. הרכב שלי זה רכב טויוטה קורולה, מודל 2018, אבל מערכת המולטימדיה בכל סוגיית קורולה וגם במודלים הישנים יותר והחדשים יותר, היא מערכת מולטימדיה זהה או לפחות דומה מאוד אחת לשנייה. אם בכל זאת אתם רוצים לדעת, אז הגרסה של המערכת מולטימדיה שלי, אז הנה זה כתוב כאן, אנחנו ניכנס ונראה מידע, ואפשר כאן לראות מספר הדגם, לא יודע אם רואים את זה בעצמם, אבל מספר הדגם זה MX6Q, גרסת אנדרואיד 442. טוב, אז באופן עקרוני מערכת המולטימדיה מגיעה עם חוברת הסבר בשפה העברית, שמה שאני הולך לדבר עליה גם כתוב כאן בחוברת. בנוסף, יש לכם כאן את הוראות ההפעלה, כפתור של הוראות ההפעלה, שברגע שאתם נכנסים אליו, אז גם כאן כל מה שכתוב בחוברת ואפילו יותר, אתם יכולים להיכנס ולקרוא. אבל אם אין לכם את החוברת, ובכל מקרה אנחנו עכשיו נעבור על המערכת כדי לדבר על מספר דגשים. אז למערכת המולטימדיה של קורולה יש 4 פונקציות עיקריות. בואו נראה אותם משמאל לימין. כפתור ה-Waze, רדיו, מולטימדיה וטלפון. בואו כעת נדבר על הלחצנים בצד שמאל, אלו הלחצנים כאן בטור העומד. אז קודם כל כאן יש לכם כפתור reset, שכפי שניתן לראות ברגע שאני אתקרב, אז יש כאן יש כאן חור קטן, שברגע שאתם מכניסים קיסם או גפרור ונותנים לחיצה, אז ההגדרות של המולטימדיה יחזרו להגדרות היצרן. הכפתור הזה עם המשולש, זהו כפתור הניווט, בדיוק אותו דבר כמו שנלחץ על הכפתור הזה של ה-Waze. ברגע שנלחץ על הכפתור הזה, אנחנו למעשה ניכנס ישירות אל המערכת Waze, אל הניווט. לא משנה באיזה נוסח תהיו. הכפתור הזה זהו, רגע, שהראו אותו, כן. הכפתור הזה זהו מסך הבית, שיש לו ציור של בית, אז ברגע שלוחצים אליו, חוזרים אל המסך הראשי. כפתור מתחתיו זהו כפתור ה-Back, כפתור צעד אחד אחורה, מאיפה שתהיו. למשל, אם אני אכנס עכשיו אל רדיו ואני עושה Back, אז אני חוזר אל עמוד הבית. אם אני אכנס אל הטלפון, אותו דבר, ועושה כפתור Back, אז אני חוזר לעמוד הראשי, זה למעשה צעד אחד אחורה. ויש לנו כאן 2 כפתורים של ווליום למעלה ולמטה, פלוס ומינוס, כשהווליום מתייחס גם לגבי, לכל הפונקציות, גם לגבי הוראות ה-Waze, לגבי הווליום של הרדיו, ווליום של המולטימדיה, והווליום של הטלפון אם אתם בספיקר. זהו, אלו הכפתורים בצד שמאל. לפני שניכנס לפונקציות עצמם, בואו תכירו את תפריט ההגדרות. אז קודם כל, כדי להגיע על תפריט ההגדרות, פשוט צריך כאן עם האצבע להוריד כלפי מטה, והגענו אל תפריט ההגדרות, כפי שדיברנו כבר, יש לנו כאן כפתור של הוראות הפעלה, זהו כפתור הניווט, כרגע המיקום שלי קבוי, בואו נלחץ עליו ונהפוך אותו עכשיו, הוא הפך להיות בולט, אז כרגע הניווט פועל, הוא יכול לזהות. יש כאן כפתור של בלוטוף, שתכף גם נדבר עליו, כפתור ה-Wi-Fi וכפתור הגדרות נוספות, כשכאן מתחת יש לכם כאן אפשרות לשחק עם הבהירות של המסך, להפוך אותו לכהה יותר או בהיר יותר, ואפשרויות נוספות לגבי הווליום, גם של הנאבי ווליום של הניווט, גם של הבלוטוף ווליום של הבלוטוף והמדיה ווליום. אתם יכולים לשחק, במקום לשחק כאן עם הפלוס, עם הווליום של העלאה וההורדה של הווליום, יש לכם כאן גם אפשרות לשחק עם שלושת הפונקציות, לכל אחד שיהיה את
ווליום שלהם. אגב, מה שלא דיברנו לגבי כפתור הווליום, שכמובן זה גם נמצא על ההגה עצמו, אבל זה שונה מרכב לרכב, לכן אנחנו מתייחסים רק לגבי המערכת מולטימדיה עצמה. חוץ מזה, ברגע שתיכנסו כאן להגדרות נוספות, אז יש לכם כאן הגדרות לגבי וי-פיי ושימוש בנתונים. אפשר כאן להרחיב ולמצוא גם נקודה חמה ורשת VPN, אולי ניכנס לזה מאוחר יותר, קצת יותר לעומק. נלחץ על כפתור הבק כדי לחזור אחד אחורה. צלילים שדיברנו עליהם, תצוגה, יחסון, אפליקציות, משתמשים, אני לא משתמש באופציות האלה. מיקום, שכבר דיברנו עליו, ברגע שאנחנו הפעלנו את המיקום. לכוון את התאריך והשעה, כניסה אל האופציה הזו, אז נותן לנו את התאריך, את השעה, נגיד אם אנחנו עוברים לשעון קיץ או שעון חורף, אז אפשר כאן לכוון את זה. יש לכם כאן אפשרות לבחור של פורמט 24 שעות, ומידע על הטאבלט, שכפי ראינו מקודם, אפשר להיכנס ולראות כאן את הדגם ואת שאר הנתונים. יש כאן עדכוני מערכת, בשביל זה אתם צריכים להיות ליד וי-פיי, ואז ברגע שתהיו ליד וי-פיי ותיכנסו לעדכוני מערכת, אז אתם תוכלו להתעדכן במידה וקיימים. כדי להפעיל את הווי-פיי, אז אנחנו חוזרים אחורה, עוד פעם, אל התפריט הראשי, אל ההגדרות. וכאן, שימו לב שיש לכם כאן כפתור וי-פיי שכרגע הוא מופעל. אם אתם נמצאים ליד מקור וי-פיי, אז הוא ייתן לכם את כל המקומות שיש בהם, כל אלו שיש להם וי-פיי באזור שלכם. יש לי כאן רשימה מאוד מאוד ארוכה של בתים שאני נמצא עכשיו ברחוב, אז בבתים שיש בהם וי-פיי כרגע, ואם היה לי יוזר וסיסמה, אז הייתי פשוט נכנס לכל אחד מהם, והייתי יכול גם להתחבר לווי-פיי. במידה ואין לכם וי-פיי, אז יש לכם אפשרות להתחבר לנקודה חמה. פשוט מאוד, נכנסים כאן לנקודה חמה, דרך הטלפון הנייד שלכם, פשוט מפעילים בטלפון הנייד, רגע, אני אפעיל בטלפון הנייד שלי, נכנסים להגדרות בטלפון הנייד, חיבורים, הגדרות נוספות, וכאן תחת הגדרות VPN אפשר להגדיר גם נקודה חמה. כרגע אין לי שום הגדרות VPN, אבל סתם שתדעו, ואז אתם יכולים להתחבר דרך הטלפון הסלולרי ישירות אל הטאבלט. אופציה נוספת זה להכניס כרטיס סים. יש לכם כאן חריץ קטן, אליו אפשר להכניס כרטיס סים, אפשר להוציא מהטלפון עצמו ולהכניס, וברגע שתכניסו כאן את הכרטיסים, אז למעשה יהיה אינטרנט למכשיר והווייז יוכל לעבוד לכם. כרגע אין לי כרטיסים וכרגע אני לא מחובר לווי-פיי, אז נכנסתי לווייז, אז נעבור רק את תפריט ההרשמה. כן, הוא כותב לי שכרגע אין חשבון, ולמרות שהפעלתי את הגדרות הניווט, אין לי כרגע כרטיסים, לכן אני לא יכול לעבוד עם הווי-פיי, אבל ברגע שהייתי מגדיר נקודה חמה, או הייתי באזור ווי-פיי, אז יכלתי גם להשתמש בווייז, והווייז היה 1:1 כמו שאתם מכירים מהטלפון. בואו נדבר כעת על הרדיו. אז ברגע שנכנסתי אל הרדיו, אז יש לכם כאן, יש לי כאן את כל התחנות ששמורות כרגע. סך הכל אתם יכולים להגדיר עד 15 תחנות רדיו שונות, כשאתם יכולים כאן לשחק ב-AM ו-FM, לעשות סריקה אוטומטית של תחנות, לחפש תחנה ספציפית. PTI זה כפתור שנותן לכם אופציות
של תחנות לפי נושאים. פשוט מראה לכם שיש לנו כרגע תחנה אחת של ניוז ושל ספורט, אז יש לכם כאן אפשרות לשחק עם זה. וחוץ מזה אתם יכולים כמובן גם כאן לשחק עם הסורק קדימה ואחורה. אם אני אכנס סתם לתחנה מסוימת, הוא יהיה קצת את הווליום, אז הנה אנחנו יכולים כאן גם לשחק עם הווליום של הרכב, של ההגה, למעלה ולמטה. סך הכל זה די פשוט. אם אתם רוצים לשמור תחנה מסוימת, הנה סרקתי לסרוק לתחנה שלא קיימת לי בתחנות, אז נחפש איזשהו מקום כאן פנוי. הנה מספר 11 הוא פנוי, אז פשוט לחיצה ארוכה על מספר 11, והוא הכניס את התחנה הזו אל תוך הממורי. המעבר בין התחנות, חיפוש תחנה, זה כמובן נעשה עם האצבע בצורה מאוד מאוד פשוטה וקלה. אתם יכולים ככה לחפש. בסך הכל אין הרבה מה לדבר על הרדיו. פה כעת נדבר על פונקציית המולטימדיה. אז ברגע שאני נכנס לפונקציית המולטימדיה, יש לנו אפשרות לבחור את החיבור, איך אנחנו רוצים לחבר את המולטימדיה. אופציית המחדל זה, כמו שמופיע כאן על המסך, זה כפתור האוקס. אפשר לראות את הנקודה כאן, להכניס כבל שמתאים עם שקע, וברגע שנלחץ על הכפתור הזה, הוא ייתן לנו כאן אופציות נוספות. יש לנו כאן אפשרות להתחבר באמצעות בלוטות', יש לנו כאן אפשרות להתחבר באמצעות USB, אפשרות באמצעות כרטיס SD, שזה יכול להיות גם כרטיס שייכנס למערכת הזו. הכפתור הזה זה מולטימדיה של הרדיו עצמו. אז בואו נבחר באופציית ה-USB. אנחנו ניקח, הכנתי כאן מבעוד מועד, USB. בואו נכניס אותו לתוך המערכת, ושימו לב שהוא זיהה אוטומטית שחיברתי USB, זה הופך להיות בהיר, וברגע שאני אכנס אז הוא פשוט יציג את מה שיש לי ב-USB. במקרה הזה זה סרטון, אז הנה זה הסרטון שמוצג, ואני יכול גם לשחק עם הווליום כמובן. אז הנה זה סרטון, במקרה הזה זה קליפ בת מצווה של הבת שלי, ואני יכול גם כאן להריץ קדימה ואחורה את הקליפ עצמו, ממש בצורה מאוד חופשית. אם היו לי כאן שירים, אז הוא היה גם מזהה את השירים, ובכלל לחזור לכל האופציות שקיימות לנו. בואו כעת נדבר על פונקציית הטלפון. אז ברגע שאני נכנס לפונקציית הטלפון, כמובן שהדבר הראשון שאני צריך לעשות זה להפעיל בלוטות'. אז הנה כאן יש לי את הטלפון שלי, רגע נעביר אותו למקום שנוכל לזהות, ונפעיל את הבלוטות'. וברגע שהפעלתי, שימו לב שהוא כבר מזהה את הטויוטה. אנחנו נאשר את הטויוטה, ושימו לב כעת שקיבלתי סינכרון מלא לחלוטין של כל הטלפונים שלי, כולל ספר הטלפונים. אני יכול להיכנס ולראות כאן את כל אנשי הקשר. כאן בצד שמאל הכנסתי את אנשי הקשר הפייבוריטים שלי, שזו אשתי והבנות, אז גם זה אתם יכולים לעשות. כמובן שאתם יכולים לחייג לאיזשהו מספר, בואו סתם בשביל הקטע נתחייג כוכבית 123 לסלקום, ונשמע איך זה נשמע. אז הנה, אנחנו מחייגים עכשיו. ברוכים הבאים לקבוצת סלקום. לעברית הקישו 1. ללערבייה אדרקו 2. אז אנחנו יכולים להנמיך את הווליום. כן, זה רק דוגמה פשוטה לשיחה באמצעות הטלפון. כמובן שהשמע, גם המיקרופון וגם הדיבור הם בצורה מדהימה. ודבר האחרון שנדבר עליו, אלו הם אפליקציות נוספות
להוריד למערכת מולטימדיה חוץ מ4 הפונקציות הנוספות. אז איך מורידים אפליקציות? קודם כל נכנסים אל ההגדרות. דבר ראשון, תוודאו תחת אחסון שיש לכם מקום פנוי. אז הנה אפשר לראות שיש לי המון שטח פנוי. למעשה אני כמעט ולא משתמש בנתונים כרגע, אבל אפשר גם לחבר כרטיס SD כדי להרחיב. ואחרי שיש לכם מקום פנוי, אתם אמורים להיכנס כאן תחת אפליקציות. וברגע שאתם נכנסים לאפליקציות, תשימו לב שיש לכם כאן אפליקציות שונות שניתן להוריד. למשל אפליקציות שחיפשתי, סלו פארק ופנגו, ווייז כמובן. יש לכם כאן אפשרות לחפש אפליקציות נוספות שקיימות. כדי להוריד אפליקציות, אז אתם למעשה קודם כל צריכים, כמובן חוץ מלהתחבר לאינטרנט, זה להיכנס למשתמשים, ותחת היוזר שלכם זה הולך לגוגל פליי, לחשבון שלכם בגוגל פליי, מדובר בגרסת אנדרואיד, אז אתם יכולים להוריד אפליקציות ברגע שתהיו מחוברים לחשבון שלכם. אז זה הכל. זה באופן עקרוני מערכת המולטימדיה של טויוטה, טויוטה קורולה ושאר הסוגים של רכבי טויוטה, שאר הדגמים. אז תודה רבה לכם על הצפייה. ביי ביי.